וידאו, תלם. כן? הייתי אומר אכזבה רבתי. ובכן, אלון אמונה, לא מפילים כדורים ילדה. אלון אמונה עומד בפני שוקת שבורה. ילדה בכיתה ו'2 עומדת להכות אותו שוק על ירך. שימו לב. זין ראשונה. ובכן, לא. את תחית ב-MP? אנחנו חצי. מה את אומרת על האירו? זוז רגע. נראה את ה-MP? סלמת כחותי הקטנה, איזה כיף. אבל אני גם רגעתי, זה לא פרי. בואי כבר! יאללה! חצי. לא. אמונה, אתה יודע שאי אפשר למצוא, זה אם לה ופי לך, אי אפשר. אומרים את רוצה ותמיד לא רוצה. זהו, ניקיתי, מה? ובכן האירוע, כן. אמנם, לא אומנם, אמנם. איזה סק. זה נקרא? כן! אחד, יפה. לכי לא, מפה, רחמנים, לפינה האחרונה. לפה, הגזם. זה קשה, אבל מה יכולה לעשות? זה מחמשות בגלגלים, זה אבן נגב. אבן נגב אמר ולא יסף. עשה לך סנוקר יש לך. דבר אלינו. כשאת עצובה, גם לי פתאום אין רגש. נו. כן. בסדר, את לא מתעסת? לא רבה, אנחנו מכירים כמה רציני. זה שיש לי פעם. גיטי. אבל את לא נגעת בבסים, אתה ראית בזה פה. ראיתי בזה, מה קשור? מה הם רצו? מה? הכל סולם ותועד. איזה קוקסינל. כן. איזה פוקסיונר וגם קוקסינל. נו, דבר. תגיד, אז הוא מצטט לדעתי, אז כבר הרואה, אני אגיד למורה שלה. לא מתבאסת. מה אמרה? אני באת לשמוע. מדובר בכפר הרואה בצוואר דתי. איזה פוקסיונר. פוקסיונר? כן, אתה מסטול. לא, ממש לא. אני החבר שלו למנהל שלהם. למה לא אמר שאחותך יפה ממך? יפה ממך! יפה ממך! די ג'ואנה. ג'ואנה? הייתי אומר בוא תיקו. מה אתה מראה לך כדורים? מה? יש לך את הכדורים. בואי הנה, זה יציאה מסנוקר? הבנתי לך. אוי. זה שזה כדאי לך. מסטול מת. הוא מסטול מת. גבירותיי ורבותיי. ילדה, אני לא יודע איך קוראים לך. תני לו כבר בראש, הוא לא יודע לשחק. לא! כולם שתו היום, גם הילדות. האם אפשר לסיים את הצילום של הסרטון הנאלץ הזה? המתן כמעט ביטול, כי אני הולך להפתיע אותך. רק רגע. תמתין. רק רגע. יש לנו פה הבטחה. לפי סוכנות סלגית, המתן, אוי איזה... ממתין כמעה, אין לנו הרבה זמן, 2 דקות. מספר 9. בסדר? כן. אלון אמונה מנסה לנצח ילדה בת 12. האם אני חכם? מכה. לא. לא פגע. שתי פעמים. הנה היא בנונשלנטיות מנסה להכות באמונה. פגע? פגעת? פגעת, תאמין. יא רבי, ריבונו של עולם. למה אני מצלם את זה? איך קוראים לך? מטה משהו, אבל כעת אמרי שלום למשחק הזה גיטית. גיטית! איפה אתה? לא, הלכה הביתה. לאחת היה פי 3 פעם. גיטית אל תבטא. גיטית! תני הכל עכשיו, לא זה. ברבור, אנחנו חברים שלי לא. את לא מכירה אותי, נולדתי 400 שנה לפנייך. מה לעשות? אני לא עושה כלום. עכשיו נכנסת איתה בשירותים.
unbelievable thing! זהו, טוב. It's unbelievable! טן טן דם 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 דם. עכשיו אני רציתי לדעת... וואי. כמעט. מה לי עוד אחד? אין לי שם עוד אחד, נגמר. כן! אלון אמונה יודע לסיים בין... לסיים, לא לסיים. פעמיים יש. אין פעמיים. אין פעם. הנה גיתית. הסטקה מוכנה? למה אני לא... כן! גיתית, חברות שלך וגיתית... מה פתאום, צריך לעשות את השחור, מה אתה מבין? לא, שחור זה נטרלי. כן, גיתית, השחור. יש 15 כדורים, 7 צבע, 7 פצים, אבל זה שחור. פגרה, סנוקר. דבר. יש לה 2 פעמים אחרי זה. 2 פעמים, גיתית, 2 פעמים. יש לי 2 פעמים. כן. דבר עליי מפרחים אהובים. פגרה, עוד פעם, חוזר אחורה, הלוואי. בכיתה זין אחת. גיתית, קשה. מה, יוצאים? רגע, שנייה. אתה לא מבין מה הולך פה. מה זה ברור? אני בא? לא. אתה לא מתבייש כל השנים האלה ולא פתחת את הפה שלך? מה? שידוך מינימלי, אתה רואה את המצב? הולכים לתת או לא? יש לך אותו, לא? מפס? יאללה ביי. בזיק 2? אותי למעלה. ביטון, זה? טמפל? מה טמפל? עכשיו, הטמפל? לא טמפל. רגע, מה קורה פה?